מה זה אומר לימוד תורה לשמה? כיצד אדם מגיע לכך שלימוד יהיה באמת לשמה לשם שמיים? זה מבואר בכל הספרים, כולל אורות התורה פרק ב' ובספר לנתיבות ישראל בפרק תורה לשמה וארץ ישראל לשמה ובספר נפש החיים. כדי להבין בקיצור מה זה לשמה, נבין מה זה לא לשמה. מבינים דבר מתוך ההפך, כי התוספות מקשים שבגמרא פסחים ממתת עמוד בית כתוב שהעוסק בתורה לא לשמע נוח לו שנפחה לו שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם, זה שלילי. אבל ברכות יוטט לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמע, שמתוך שמה בא לשמע. תירוץ, שני סוגי לא לשמע. יש לא לשמע שלילי מאוד, יש לא לשמע לא שלילי, אבל הוא לא לשמע. לא לשמע שלילי, לקנטר. כלומר, אני לומד כדי להרוס לו את השיעור לפני כולם. זה הפך התורה. נוח לו שלא נברא. או, קרוב לזה, להתייהר, להתגאות. כי גם זה הפך התורה. אתה משתמש בתורה בדבר הפך התורה. אבל יש לא לשמה חיובי. להתפרנס. להתפרנס זה דבר מותר. זה אפילו מצווה להתפרנס. או שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו ברכה ורפואה וטובה בעולם הזה. אלה דברים מוטבים, מותרים וטובים. או שיהיה לנו עולם הבא. עדיין אתה עבר טוב עולם הבא. או לדעת מה ההלכה. או, ודאי, מצווה גדולה, כן מלאכה. כל זה נקרא לא לשמע. אלא יש מדרגות ולא לשמע. לא לשמע בשביל לדעת מה לקיים, ולא לשמע בשביל כסף. או בשביל בריאות. מדרגות ולא לשמע. הסד השווה של כל הלא לשמע האלה, שהתורה היא אמצעי ולא מטרה. אתה לא לומד תורה בשביל התורה, אלא בשביל סיבה אחרת. אני חבר שלך, כי אז פלוני יסתכל עליי יפה. כלומר, אתה אמצעי ולא מטרה. מה שנקרא בלועזית, מוסר אוטונומי, אתרונומי. אתרוס, אחר. אני עושה דבר מוסרי בגלל סיבה אחרת. אני לא גונב שלא יתפסו אותי. או מוסר אוטונומי. אני לא גונב כי זה רע לגנוב. וכן הלימוד, לשמה, זה לימוד תורה, לשם התורה. פשוט. או, אפשר לומר, בשביל עם ישראל. כי עם ישראל והתורה זה אותו דבר. התורה זה, עם ישראל זה תורה בצורה של אנשים. והתורה ניתנה לעם ישראל, או בשביל הקדוש ברוך הוא.
כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה תורה. או הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה עם ישראל. בשביל השם, בשביל התורה, בשביל האומה, זה נקרא לשמה. איך אדם מגיע ללשמה? פה בישיבה זה לא קשה. אף אחד לא ירוויח כלום. סתם לומד תורה. סתם מטומטם אחד. ולא יוצא לו מזה כלום. ברור שהוא לומד לשמה. אבל איך מגיעים ללשמה? על ידי שאדם מבין את ערך התורה. או מבין את הערך של עם ישראל. ושעם ישראל, עם ישראל בלי תורה, הוא כגוף בלי נשמה. מכירים את השיר, ברוך הוא לא. או מבין מה זה עבודת השם. אז הוא עובד לשמה. כן? נכון. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. חוץ מאברהם אבינו, משה רבינו, בסדר. כל מה שאנחנו עושים זה לא שלם. אבל אם אנחנו נגיד, או שאני עושה שלם, או שאני לא עושה, לא נעשה שום דבר. הקדמת ספר חובות הלבבות, מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. אחרת לא תעשה כלום. פתגם עממי. היותר טוב הוא האויב של הטוב. תעשה מה שאתה יכול. הרבה פעמים מדברים בשבח הצבא ומעלתו. מה עם בזבוזי הזמן הרבים שיש בצהל? והרבה דברים לא ישרים שקורים במערכת, שקרים של קצינים, קידום חיילים מתוך אינטרסים אישיים. איך אפשר להסתכל על הדברים האלה? ודאי להיות אופטימי ביחס להתנהלות הצבא. איך צריך להתייחס לבעיות הללו? קודם כל, תנה הגדרה של אופטימי. אופטימי זה השקפת עולם, שהעולם יש בו טוב ורע, אבל הרוב הוא טוב, והכיוון יהיה יותר טוב, יותר טוב. כלומר, התשובה היא סטטיסטית. שקרים של קצינים. כמה דיבורים של קצינים הם אמת, כמה הם אומרים שקרים? 50%? 10%? אחוז? אז זה לא אומר שזה צבא של שקרנים. בזבוז זמן, נכון? בזבוז זמן. כמה בזבוז זמן? 50%? 10%? מערכת אדירה, עליונה, של מאות אלפים. איך אתה רוצה שלא יהיה בזבוז? קידום חייל אינטרסים. כמה? כלומר, שלא נותנים לחיילים לפגוע באויב. כמה? על הרוב פוגעים באויב. לפעמים לא נותנים. הסכמי ג'נבה. המטופשים. אבל כמה? צריך לראות הכל בפרופורציה. לראות הכל ב... את כל התמונה. עבד דן את כל האדם בקו זכות. אומר הדברי אמת מגור, את כל האדם, כשאתה מסתכל על כל האדם, זה יוצא לזכות. מה אתה רוצה? שצהל יהיה שלם?
זו אותה שאלה שיש קודם. צהל לא שלם. ועם ישראל לא שלם. ואני לא שלם. והשואל לא שלם. וכל הישיבה הזאת, אני יודע לכם הרבה דברים, עברה לא שלם. מאיפה אני יודע? כי אני עוקב אחרי המין האנושי כמה אלפי שנים. אז מה נעשה? אנחנו לא שלמים, אבל דבר לא שלם הוא שווה יותר משום דבר. מה אתה מעדיף? יהלום משומש, משופשף, או לא יהלום? צהל זה יהלום. צהל פירושו של דבר שהגויים לא עושים לנו פוגרומים. צהל פירושו של דבר שהערבים, 400 מיליון, רוצים להשמיד את כל עם ישראל. ומתכננים את זה כל הזמן. בגלוי או בסמוי. אמרנו, כוננות מלחמה מצרים יום, כוננות מלחמה צפון רבע שעה. איראן, אני לא רוצה לדבר. אז הצבא הזה, הוא מציל אותנו ממוות. הרופאים הם 100%? לא. אתמול ראיתי, הראו לי, ילד שנפטר לפני שנה, בגלל אי סדרים בבית חולים. נכד של פרופסור לרפואה, שהתראיין בעיתון, פרופסור ברזיס, חניך שלי בסניף. והוא כותב על זה. למה זה, למה קוראים דברים כאלה? נכון. זה חמור מאוד. כל שנה מתים בבתי חולים 5,000. בגלל טעויות שונות. 3,000, לא יודע, הרבה. אבל מצילים כל שנה 500,000. פרופורציה. אז זה מתיר? זה לא מתיר כלום. אבל צהל זה יהלום. צהל זה לא לדאוג. זה שיעול אחרי הצטננות. המכונה שיעול פרודוקטיבי. שלא יגידו שאנחנו טפילים ולא פרודוקטיביים. מה אתה רוצה פה? צבא בריטי? נבלות? או צבא טורקי? נבלות בריבוע? או אולי מעשה הצלב? צהל. זה נס. הדבר הזה. שיש לנו צבא. הוא צבא טוב, והוא יודע להילחם. הוא יודע להילחם כמו כל צבא בעולם, ויותר טוב. נכון, יש פחות חיילים, ונכון, יש פחות אמצעים טכנולוגיים, משוכללים, כמו ארצות הברית. אבל שורה תחתונה, זה אחד הצבאות הכי מעולים בעולם. אז צריך להודות לשם, יומם וליל. ודאי שיש חסרונות. גם בממשלה יש חסרונות. גם בממשלה הקודמת, גם בממשלה הבאה. אז אני לא רוצה שיהיה ממשלה. כמו שאחד שאל אותי ברדיו, הממשלה הזאת, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. מה אתה מציע? משיח. הבנתי שהוא חבדניק. הוא מציע משיח. אמרתי, אני מסכים. אבל הוא לא הביא משיח. אז מה, מה בינתיים? בינתיים שיהרגו אותנו. המשיח. או, הוא יהיה בלי רבב. והיה צדק, אזור מותניו. והוא יעמוד בראש צבא.
שיהיו כולם צדיקים. בערך. אבל עוד לא הגיע משיח. אז צריך סבלנות היסטורית. אז רבינו, הרב ציודה, היה מצטט על זה את הירושלמי. גדול קידוש השם מחילול השם. נו, פשיטה. אני אשר בשביל זה ירושלמי. לא. יש מצבים מורכבים של חילול השם ושל קידוש השם. ואז אני נבוך. גדול קידוש השם. ואגב, צריך לדעת. גם הקצין שמשקר, לפעמים הוא נהרג על קידוש השם. וגם החייל שמבזבז זמן, אותו חייל לפעמים הוא מוסר את הנפש. והחייל שקודם, אולי הוא חייל טוב. אני מספר, פעם הייתי במילואין, אמר לי חייל, אתה יכול להלוות לי 10 לירות? כך 10 לירות. אמרתי לו, בשביל מה? שיחקתי קלפים הלילה, הפסדתי 300 לירות. אמרתי לו, אתה מטורף? 300 לירות, אז זה היה מזכורת. בגלל שאתה במילואים, אתה מנצל וזה. לא, כשאני לא במילואים, אני מפסיד 500 לירות. טוב. למחרת הוא אומר לי, קח בחזרה, החזרתי לי את ה-300 לירות. זה בגלל ש10 לירות שלך הן קדושות. תחזיר, תחזיר, זה 10 לירות קדושות. ואחרי כמה ימים, חייל נפל פצוע. הוא פצוע שם תחת אש, שוכב תחת אש. החייל הזה התחיל לזחול. הוא אומר לה, הקצין, עצור. הוא ממשיך. פקודה, עצור. הוא ממשיך. יהרגו אותך. מצפצף. ממשיך. מגיע אליו, מושך אותו, מביא אותו בחזרה. אז הוא לא כל כך נבלה, החייל הזה. זה לא בסדר לשחק קלפים. אנחנו יודעים. אבל לפעמים גם החייל וגם הקצין שעושה כל מיני תחבולות. הוא גם עושה דברים טובים. ובכלל, צריך לדון כל דבר עד על פי רובו. רמב״ם, הלכות תשובה. רובו זכויות, צדיק. רובו עבירות, רשע. הצבא, רובו מצוות. החיילים, רובם מצוות. חיילים שמוכנסים לבית הסוהר מדי פעם, זה לא על דברים חמורים. זה דברים לא בסדר, אבל דברים של מה בכך. הוא גנב שעון ממחבל פצוע. לפעמים יש דברים יותר חמורים. הוא עשה לחיילת, אבל אלה דברים מאוד נדירים. ובסך הכל, אנחנו רואים שהצבא הזה אנשים טובים. אותו בן אדם שבאזרחות הוא לא מי יודע מה, פתאום בצבא הופך לבן אדם. המסגרת הצבאית מרפא אותו. אותו בן אדם שבאזרחי הוא מתעסק עם כל בת, מצבה, הוא מאופק. מעניין. אותו בחור חרדי, מהנושרים, מגיע לצבא, חסיני, מתחיל לקיים מצוות. זה קצת מביך את החרדים, אבל עובדה. כי זה מסגרת רצינית. אחד כתב מאמר, מישהו הראה לי, אחרי מלחמת יום הכיפורים. אוף, קראו אותי למילואים. אוף, איזה דבר נורא, איזה בסה, אוף, אוף, אוף. אני מגיע למילואים, מתיישב על התרמיל שלי,
נותנים לי מדים, לובש מדים. ולאט לאט אני מרגיש שאני יותר כללי, יותר כלל ישראלי. כל שעה יותר כלל ישראלי. הוא אומר, תראה, תראה מה כתוב בו. אמרתי, זה מה החידוש? כתוב בספר אורות. כן, אבל הוא לא קרא ספר אורות, החייל הזה. הוא ספר אורות. הוא נעשה כללי בצבא. ויש גם הידידות של החיילים. אותה מחלקה, הם חברים לנצח. כי זה הציל אותו וזה עזר לו וזה. באים למילואים. מה אתה עושה בחיים? אין לי עבודה. מנקה. למה אתה לא אומר לי? הוא קפיטליסט, עם מפעל אדיר. למה אתה לא אומר לי? נבלה. טלפונים וטלפונים, הנה. קיבלו אותך שם לעבודה, סגן מנהל. הוא חבר שלו. זה נבנה שם. חברות אמת. אז זה נכון. הדברים הטובים, אנחנו לא שמים לב. הדברים הרעים, מעצבנים. נכון. מסקנה, העולם שלנו עדיין לא שלם. אבל מתקדמים. אם אתם רוצים לדעת מה זה צבא סורי, הרגו 3 מיליון, הרגו 500,000, גירשו 3 מיליון לחוץ, גירשו 8 מיליון מהבתים. צבא מעניין, אה? אם אתם רוצים לדעת מה זה צבא אמריקאי, איך הם התעללו בווייטנאם, לא מדבר על וייטנאמים, מדבר על אמריקאים, אכזריים. חיילים אמריקאים בעיראק, אכזריים. גם חיילות. חשבתי בעד זה הדין, חשבתי יותר מדי. גם אכזריות. איזה צבאות מגעילים יש. פירי אדם. פה אנשים עדינים. בסיסים בחוץ לארץ, צמוד להם בית זונות. פה יש דבר כזה? לא. קצין בא הביתה, ישרו חופש בא הביתה, אומר, תלך לשטוף כלים מיד, תגיד, כן, כן. נכון? פירי אדם. אני מכיר אותם. הייתי חייל בחוץ לארץ. גם מפקד. פירי אדם. לא במחלקה שלי. מחלקה של אינטלקטואלים, מהנדסים. בסדר. אבל אחרים, החיילים הקרביים, פירי אדם. בהמות. ופה החייל הקרבי, הוא כזה עדין, הוא כזה טוב. לא כמו צבאות אחרים. כל הישיבה מלאה חיילים קרביים. הוא בא וזה, קראתי ברדיו, שמעתי ברדיו. כן, הקצין הזה פלש לתוך הבית של המחבלים, וזה וזה, קיבל זה. אני יודע מי זה. תלמיד פה. למחרת הוא חוזר לישיבה, בא לשאול שאלה את הרב דוד כהן, רועד מפחד. זה קצין זה? כן, זה קצין. אז זה לא... יחסית. זה צבא מעולה. חוקרת באוניברסיטה. כל הצבאות, כל מקום שמגיעים, אונסים את הנשים. כולל צבא רוסיה ואוקראינה וכאלה. הצבא היחיד בעולם שאף אישה לא נאנסה זה צה"ל. מסקנה שלה, אנחנו גזענים. שתהיה בריאה. לא אנסנו. חייל שולח לי אס-אמס. אנחנו בבית של מחבל. תפסנו, כן.
מותר לי להטעין את הטלפון שלי, כן? או זה גזל. זה מותר, זה הסכמים בינלאומיים. מוחד הוא אומר, לא אכלתי נפשית, השארתי קצת כסף. חפשו לי בצבא אחר, אדם כזה. לא באמת. אחד, עשו פעילות, הרגו, נסחסו לכפר, הרגו אנשים. הרגישו רע, גועל נפש. אמר הקצין, מישהו פה יודע ערבית? כן. בוא, ניכנס למשטרה, תיקח את היומן שלה ותתרגם לנו כתוב שם. אונס, רשע, רצח, התעללות נורא והיום, כל יום, כל יום, כל יום. אז עדיין יש לכם נקיפות מצפון? לכן, צבא טוב, צבא חמוד, צבא מוסרי, צבא נפלא. הצבא הכי טוב שעל פני כדור הארץ. והוא יהיה עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. כשכל החרדים ילכו לצבא, איי, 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 איזה צבא זה יהיה. רמטכ"ל עם שטריים לחקי, איי, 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 איי. איזה צבא. המשכילים עשו צחוק מהנציב. איך הצבא התנהל על פי התורה? כולם הגיעו. מי שבנה בית, הביתה. כל החסונים הלכו. מי שנטע כרם, הביתה. כל החקלאים הזה, הביתה. מי שנשא אישה, הביתה. כל הצעירים, הביתה. הירא ורך לבב. מעבירות שבידו, היא נתהפכה לו רצועת תפילין הביתה. הלכו כמעט כולם. נשארו כמה זקנים, צדיקים, מופלגים. נו, צריך להילחם. אז כמובן, האמינו גבאי. צריך גבאי. גבאי אומר, רב ינקל ברב יויסי, מכובד בעירייה. איזה מכבד מתשוס. מי שברך רבי שמעון ברבי יצחק רבי יעקב, הוא יברך את רבי יעקב, יעקב ברכות ארצה, וצחוק זה ואחר, ותשתול ודורמה, וזיבור ומיין. אמר הנציב, נכון, ובכל זאת ניצחנו. טוב.